שלום לכולם, נשמע כאן דבי קצב, פרק נוסף בפודקאסט המתקצבת. בפודקאסט אני מסבירה בשפה מובנת עניינים שונים הנוגעים לכיס הפרטי שלנו ולסדר וארגון במידע האישי ו/או העסקי, נותנת דוגמאות, טיפים והמלצות, מביעה את הדעות שלי כשצריך ומארחת כאן מדי פעם אנשים בעלי ובעלות מקצוע הקשורים לנושאי הפודקאסט, הכל במטרה לעזור בניהול חיים מאורגנים וטובים יותר גם מבחינה כלכלית, בדגש על עצות שימושיות ופרקטיות וקצת מוטיבציה לנשמה. האורחת שלי בפרק הזה היא חן בר שי. לכן ולי יש שלושה ממשקים שמתחברים לנושא הפודקאסט ועליהם נדבר היום. אז בקצרה, וחן תכף תספר על עצמה יותר, חן היא מייסדת ומובילת קהילת עצמאיות מהבטן, אחת הקהילות הגדולות והוותיקות בפייסבוק עבור עצמאיות. בנוסף, היא מנהלת קהילת מעוף לנשות עסקים בירושלים ומישור החוף, מדריכה על אפליקציות, כלים טכנולוגיים ועריכת וידאו, ואימא, לשלושה מופלאים ברוכה הבאה לפודקאסט חן. יואו שלום שלום איזה כיף להיות פה אני ממש מתרגשת. ממש. אנחנו מתכננות את זה כבר זמן רב וזה סוף סוף יוצא לפועל אז זה ממש ממש כיף. אז אולי תרחיבי קצת עבור המאזינים והמאזינות של הפודקאסט קצת על פועלך. בכיף, בשמחה. אז באמת עשית אחלה הצגה עצמית. תודה, <laughs> תודה. <laughs> <laughs> ובאמת יש לי גם, כמו שאת אומרת, שלושה ממשקים שלנו, אני ממש מסתכלת על שלושה ממשקים שלי, שזה באמת הקהילה, העסק העצמאי וקהילת מעוף, שבעצם הרקע שלי הוא בכלל בעולם הצילום, וידאו ועריכה. Uh, התחלתי מלפני 12 שנים, ככה פתחתי את העסק העצמאי שלי להערכת וידאו לאירועים. וכמו כל עסק הוא מתגלגל ומשתנה במהלך השנים. אני למדתי עריכת וידאו אצלך. כן, נכון, נכון, נכון. שיעורים פרטיים אפילו עשית לי. <laughs> נכון, אז <laughs> כן. מתוך עריכת וידאו לאחרים, אז ממש הגעתי למקום הזה שאני רוצה ללמד אחרות, וזה באמת ממש כיף לראות את הניצוץ הזה שפתאום ככה... כן, שמצליחים. קולטים, כן. כן, בדבר, ש... בדבר שנחשב או נתפס כמורכב יחסית. <laughs> נכון, ועם כן. השנים הוא... הוא הופך להיות הרבה והרבה יותר פשוט. עם ברור, כל הרילס וכל הדברים שאפשר לעשות אפילו בלי מחשב. נכון. אוקיי, אז יש את הצילום שזה הרקע, והיית עצמאית בתחום הזה, ואז באיזשהו שלב, סוף 2012, נכון, מה קרה אז, הבנתי שאני עצמאית שעובדת רק מול המחשב. יש לי, אז הייתה אותה הבכורה שלי בת שנה וחצי. Uh, אז uh, כמות האנשים שפגשתי היא הייתה ממש מועטה uh, והבנתי שאני בודדה, פשוט ממש ככה ופשוט ביום בהיר אחד שכזה uh, פתחתי את הקהילה עצמאית מהבטן, uh, מתוך מקום של להכיר עוד עצמאיות, לצאת מה, מהבית, מהמשרד, מהמסך ופשוט להרחיב את המעגל ההיכרות שלנו. Okay. אני מזכירה, תחילת 2013, yes, right. לפני עשר שנים, זאת אומרת, זה לא מה שהיה, מה שיש היום, שיש כל כך הרבה קהילות בפייסבוק, בוואטסאפ, גם מחוץ, לא יודע, היו ממש מעט קבוצות לפייסבוק, לעצמאים ולעצמאיות, mm -hmm. ובטח לא כזאתי שהמטרה שלה היא להיפגש מחוץ. לפייסבוק. <אח> אני חושבת שזה מה שהיה ייחודי, כי אני גם הצטרפתי, נראה לי, הייתי בין, די בין הראשונות. נכון, נכון. אוקיי, okay, אז פתחת את הקהילה מתוך הצורך האישי שלך, בדיוק, ואיך היא התפתחה. שהתגלה שהוא ש... כמובן ש... לא רק הצורך האישי <אח> שלי. עד היום אני רואה פוסטים כאלה בכל מיני קבוצות, <אח> אני נכון, פודדה, וזה, אני עוד רוצה להיפגש. שזה כן. גם החשש, אני חושבת, של הרבה נשים עצמאיות, גם מה אני עושה במהלך היום-יום, שאני רק עם עצמי. ואיפה השיחות חולין במטבחון, ומטבחון, כן. הפסקת הסיגריה עם הקולגות, בדיוק. ואז שם נרקמים כל הקשרים הכי טובים, ואני לא האשנתי, ואני יודעת שהפסדתי את זה כשהייתי שכירה. נכון, גם אני, גם אני, אני ממש התבאסתי, הן יוצאות להפסקה ואני לא. ולא, וגם עזבי את ההפסקה, הם היו עושים שם כל מיני, פתאום כל מיני דילים היו יוצאים משם. ממש. אז איך הקהילה התפתחה, ככה בקצרה, כי יש פרקים בפודקאסט שלך, את תכף תדברי גם על הפודקא� אבל נכון. בקצרה. אז uh, באמת קודם כל הייתה המטרה העיקרית הייתה קודם כל להיפגש uh, עם השנים זה, זה היה נקרא מפגשים uh, uh, בשנים האחרונות יש ממש מונח חדש שנקרא on life מה שתמיד אנחנו חושבות שזה פרונטלי אוף ליין נכון כן. יש את ההבדל בין און ליין ואוף ליין יש התייחסות מאוד גדולה שזה on life בחיים עצמם ולא אוף. אנחנו לא בכיבוי, זה הפגעה אוקיי. להפך, אנחנו אל, בחיים. מה שבעולם אה, הדובר הנגלית קוראים לזה IRL, In real life, כן. אז אתם הפכתם לזה on life. בדיוק, אוקיי, מושג כן. יפה, האמת שלמדתי, לא הכרתי כן. את זה קודם. כן, אז, אתם, אז בקהילה יש גם מפגשים on life, שזה כן. בעצם מפגשים פרונטליים, נכון? בדיוק, מפגשים פרונטליים. Mm -hmm. כמובן יש הרבה פעילויות אונליין, כי אנחנו גם מתייחסות לזה מאז ומעולם, אבל... Uh, הקורונה בכלל יצרה את המרחב נכון. הזה. Uh, ובאמת עם השנים הקהילה מאוד מאוד התפתחה, uh, נתנה פוש רציני גם מבחינת uh, um, דברים שאנחנו עושות שיתופי פעולה, ויש לנו צוות מתנדבות, יש לי כמובן שותפה איתי בקהילה, כי לבד, אגב לבד, נכון. זה הרבה יותר כיף uh, לעשות את הדברים ביחד. Uh, ובאמת יש לנו גם אתרים מלא תוכן, נכון, uh, ששם הכל מעודכן גם מבחינת הפעילויות עצמן, וגם כל מיני כלים ומגזין והפודקאסט שלנו שנמצא בתוכן. בתוך האתר גם. נכון, שהוא גם נמצא בכל האפליקציות. בכל הפלטפורמות נכון. להאזנה. ושם באמת הדבר הבא שיצאנו איתו זה פודקאסט, שאנחנו בעצם מעלות נושאים יומיומיים של נשים עצמאיות, אבל לדבר על הדברים ככה לעומק, לא... לא לתת מתכון. בדיוק. אנחנו לפעמים אנחנו חיות, קמות בבוקר ומתחילות לעבוד, אבל לא מתייחסות לכל מיני נושאים שמפעילים אותנו, שהם נותנים לנו את המוטיבציה או הפוך. כן. אז כל הדברים האלה, אנחנו ממש מדברות על זה לעומק, וכמובן מערכות עצמאיות, חברות קהילה, שזה המטרה הכי גדולה שלנו, לקדם נשים עצמאיות. אני בעתיד, בקרוב, גם אתארח אצלכן. נכון מאוד. אוקיי, okay, ויש לך גם את הניהול קהילות, ש... שזה משהו חדש יחסית, הקהילה של מעוף. נכון, ממש ממש חדש, ממש... ירושלים, מישור החוף, את מכפר סבא, מה הקשר? <אז> תספרי <אז> לי כי זה רחוק לי. <laughs> כן, <laughs> כן, כן. אז uh, למעוף uh, יש מערך של קהילות, יש להם עשר קהילות uh, שהם uh, ככה מנהלים אותם, ובעיקר מתייחסים לקהילות של נשים עצמאיות. החלוקה היא, לפי משרד הכלכלה, בעצם העוף הוא חלק מהסוכנות לעסקים קטנים ובינוניים ממשרד הכלכלה. ובאמת הקהילה שאני מנהלת זה קהילת עסקיות ושל נשות עסקים מאזור ירושלים, שומרון. יש כזאת גם של תל אביב, אני חושבת שאני בקבוצת פייסבוק שלהם. נכון, נכון, איכשהו תל אביב. כן, תל אביב זה המרכז, זה כולל כפר סבא, הענן, ההוד השרון. וזה באמת מאוד מבלבל, גם אצלי זה... מירושלים ומישור החוף, כן, שמישור החוף זה אזור אשדוד, אה, אשקלון? לא, יותר צפוני דווקא, נתניה 아, עד פרדס חנה. כן. וירושלים? וירושלים. נחמד. כן. אוקיי, כן, אנחנו בעד אינטגר. מאתגר. אנחנו בעד אינטגרציה. נכון, בדיוק. <laughs> יש אונליין, שהוא תמיד החיבור נכון. האולטימטיבי. ואת מנהלת את הקהילה הזאת, שזה כן. אומר גם פעילויות, גם בתוך הקבוצה בפייסבוק וגם, כמו שאת אומרת, און לייף. און לייף. כן. זה <צריכה>, ודאי <אז laughs> <עדיין laughs> לא מתגלגל כן. לי בלשון. כן. זה מוגדר בעצם שיש לנו ארבעה מפגשים במהלך השנה, ששניים לפחות הם פרונטליים, הם אונליי. ויש לכם מתקנים שבהם הם... מאפשרים לכם להיפגש? כן, בסניפים של מעוף. אה, יפה. כן. אוקיי, אז לפחות את הבעיה הזאתי, פתרו נכון. לכם, כי נכון. זו תמיד נכון. בעיה איפה להיפגש. לגמרי. אוקיי, אז ויש לך שלושה ילדים, נשואה, גרה בכפר סבא. נכון? גם, כן, גם זה, כן. כן, גם זה, גם זה, וזה דבר, אני... כן, לא, לא קטן, אנחנו ניגע בזה נגיד גם נגיד. במהלך הפרק. אוקיי, okay, אז כן, אז בואי ניכנס ישר uh, לנושא שהוא בעצם הממשק הראשון uh, בינינו ובין uh, נושא הפודקאסט, uh, והוא בעצם הנושא הפיננסי, אוקיי? Okay, שמן הסתם, גם בזה אני מתעסקת, ופודקאסט, uh, ובקהילה אני לאורך השנים עשיתי איתכן, uh, לפחות שאני זוכרת שני פרויקטים הקשורים לנושא הזה הפיננסי. פעם אחת הייתה זו הרצאה שלי, אני זוכרת, ב... עוד לפני הקורונה, באיזה... במרחב ברעננה שם. ובשנת הקורונה, ב-2020, ממש בשנה הראשונה של הקורונה, <laughs> עשינו מה שנקרא חודש של פיננסים מהבטן, שכלל סדרת פוסטים שלי המסבירים אספקטים שונים של הניהול הפיננסי של עסק ובסוף אמור הייתה אמורה להיות סדנה פרקטית על השימוש באפליקצייתו תושל, ואפילו עשינו את זה במודל תשלום דנה, נכון. כאילו שלם ככל, נכון. ככל, ככל שתרצי. נכון. והפרויקטים האלו לתדהמתנו אוקיי, לא זכו לתעודה שאנחנו קיווינו וציפינו שהן יזכו ואני חושבת שגם אחרי זה היו לכם אה, פרויקטים כאלה פיננסיים עם, עם, עם נשים אחרות, עם בעלות מקצוע אחרות, לא אני, בתחום הפיננסי, נכון? אני לא טועה. כן, יש פה ושם, כל פעם יש כן, נשי, אחרת. נשות מקצוע אחרות שאנחנו ככה גם נותנות לבמה וגם... מצוין. Yeah. Uh, ואני, אם אני ככה רואה מהצד, גם זה לא היה yeah, נראה לי שהפרויקטים האלה זכו ל... וואו, את יודעת, להמון uh, כניסות ו, ו, וצפיות ו, ותגובות ולא יודעת מה. עכשיו, מהניסיון, שלי עם עצמאיות גם בקהילה של עצמאיות מהבטן וגם בקהילות אחרות ובכלל במעגלים אחרים. אני בתחושה ואני יכולה אפילו להגיד ידיעה אוקיי זה כבר כאילו די עובדתי שנשים עצמאיות בעלות עסקים קטנים נרתעות מאוד מאוד מהעיסוק בצד הפיננסי של העסק עד כדי הייתי אומרת. הזנחה של הצד הזה, מלבד מה שבאמת חייבים, שזה תשלום המיסים. מה אם הן עוסקות מורשות, וכמובן ביטוח לאומי, לאומי ומקדמות. כלומר, מה שחייבים, כי זה נקרא מה שנקרא אקדח כן. לרקה, עושות. כן. כן. כל השאר לא מתעסקות בכלל. וזאת חלק מהסיבה שהפרויקטים האלה לא הצליחו. כי אם זה היה רק אני, הייתי אומרת אולי זה אני. אבל <ש> גם, <ש> גם עם זה אחרים לא. <ש> זה <ש> לא הצליח. <ש> <ש> אז... <ש> את כמי שהקימה את הקהילה הזאת היא, כאמור והיא פועלת כבר עשר שנים ואת פוגשת גם במסגרת מעוף הרבה מאוד עצמאיות גם במפגשים פיזיים. ואת פוגשת נשים עצמאיות מהממות מסוגים שונים, כאלה שבתחילת דרכן, כאלה שכבר מבוססות בעסק, ממקומות שונים בארץ, ממגוון עיסוקים. השאלה שלי עלייך היא כזאת, מתוך הממשק הרב הזה שיש לך עם עצמאיות, את שותפה לתפיסה שלי שעצמאיות מזניחות את הצד הפיננסי של העסק? ואם כן, למה זה? עוד פעם לדעתך ומניסיונך ואיך אפשר לשנות את המצב הזה מלבד הפרק הזה כמובן, כי זה באמת תסכול מאוד מאוד גדול שלי כאישה, כעצמאית וכעצמאית שמתעסקת בתחום הזה. אז אני רוצה להתחיל בזה שבאמת התסכול הוא משותף. ולכן אנחנו כל הזמן פועלות ברמה של להביא את הנושא הזה לקהילה כמה שיותר אפילו שאנחנו יודעות. שיש פה, יש פה, עדר, כן. יש פה היעדר, יש פה היעדר. וזה מחסום באמת מאוד מאוד גדול שאנחנו, שאני נפגשת איתו. וזה באמת משהו שהוא, שהוא מאוד מפתיע. ש, שאנחנו, כשאנחנו בחורות לפתוח עסק, אז, וזה לא משהו כתחביב, הפאן שלי, מעבר למה שאני עושה ביום יום, זה עסק. אני ממש, אשכרה, הולכת, פותחת תיק. אפילו שזה פתור. אני פותחת תיק, יש לי עסק, יש לי מחויבות מסוימת, והמטרה שלו הוא להכניס כסף. להרוויח. להרוויח, להתפרנס. להתפרנס. أو, אז כנראה שלא. אני, אני חושבת שקודם כל יש כל מיני שלבים, כמו שאת אומרת, אוקיי? יש, לעסק יש כל מיני שלבים, זה לאו דווקא קבוע. שמישהי שכבר מעל עשר שנים עצמאית, דווקא זו שמרוויחה ו... ונהנית ומתפרנסת מזה, אני חושבת שיש שלבים בתודעה ובמודעות mm -hmm. ובאחריות. אני חושבת שיש איזה מקום של אחריות. ברגע שאת אחראית על הכסף שלך, ואת מרגישה שזה, שזה כל כך חשוב, כי הרי, לשם מה? לשם מה? עשינו את זה. אז את אומרת שיכול להיות שבתחילת העסק אז פחות מתייחסים לזה, אומרים אני רק כרגע אפתח, איך זה הולך, אם זה נכון לי, אם אני מצליחה למכור, ואני יותר אשקיע בשיווק ובלמידה אולי של התחום, וביצירת המוצר או השירות, מה שזה לא יהיה, ואני אשים בצד את הקטע הכלכלי, ואז אולי אם רואים שזה הולך, רק אז נכנסים לזה יותר. אני חושבת שכשאישה, ובכלל, לפתוח עסק, באה עם הרבה הפתעות. אני, אני כן חושבת שבשנים האחרונות זה פחות ופחות יש הפתעות, כי עולם המידע הוא הרבה יותר נגיש ממה מטורף. שהיה לפני 12 כן. שנים שאני פתחתי את העסק. בטח, גם אני, כן. לא, לא ידעתי כלום ושום דבר. ולא היה כמעט מידע. בדיוק. השנים האחרונות יש המון מידע ואפילו הצפה אובל, של כן. מידע. ולכן כשאת פותחת עסק יש לך כל כך הרבה דברים שאת צריכה להתעסק בהם מעבר לתחום העיסוק שלך הכישרון שלך הדבר שממנו בכלל רצית לעסוק כי הרי אם אנחנו מסתכלים על זה זה כמעט 80-20 זה 20% ממה שבאמת העסק שלך 80 מה שאת עושה וכל ה... השאר התזכות, נכון, כן. נכון. Uh, יכול להיות מאוד שבאמת uh, הדבר האחרון שבא לנו בכלל להתעסק איתו זה עכשיו כל החשבונות וכזה זה יכול להעיק תשמעי אני יכולה להבין את הבעלי כן. או לא בעלי בי הזה ביוק. אני יכולה להבין. אבל מצד שני, בואי, אנחנו נשים, אנחנו כבר לא ילדות. אם החלטנו לפתוח עסק, אנחנו אמורות להיכנס לזה בעיניים פקוחות ולהבין שגם את הדבר הזה יש. ולא רק את זה, יש הרבה דברים אחרים שאנחנו נצטרך לעשות בעסק שלא דווקא בא לנו לעשות. הרבה, אוקיי? מאוד. עכשיו, אני לא אומרת, אה, בכל דבר תפרצו את הגבולות שלכם ותצאו מאזור הנוחות, ועכשיו, אם, לא אם לא נוח לכם מווידאו, בכל זאת תעשו וידאו, ויש גם דברים שלי לא נוח, ואני לא עושה, אני גם בוחרת. אם מצד אחד פורצת את הגבולות ופרצת את הגבולות של עצמי בהרבה מאוד דברים בעסק הזה מאז שאני עצמאית. מצד שני אני כן שמה לי את הגבולות אבל בעיניי הדבר הזה התעסקות בצד הפיננסי של עסק עצמאי הוא בייסיק אין פה זה לא נגושבל אין פה אין טוב לא פעילי אז אני לא אשים את זה. עכשיו אני לא אומרת תתעסקי בזה שאת צריכה להיות לבד בזה את יכולה להיעזר אבל בטוח להתעלם. אל תתעלמי, כי זה באמת מסוכן מאוד מאוד. וגם אם את לוקחת עזרה, ואם העזרה הזאת היא מהבן זוג, בת זוג, אימא, אבא, אח, אחות, לא משנה מה, תהיי מעורבת. כלומר תהי על זה, תשבי עם מי שעשה לך את, נגיד, את ה... נגיד את המעקב הזה, או עוזר לך, וכאילו גם ראינו סיפורים של אנשים שסמכו יותר מדי על מישהו אחר, כולל משפחה, וקרו שם דברים לא נעימים, נכון. זה קורה, נכון. אבל גם אם זה לא קורה, את צריכה לדעת מה קורה עם הכסף, שאת תוכלי להחליט, אוקיי, okay, יש לי כסף עכשיו להשקיע ב... קורס, ב לא יודעת מה, פרסום ממומן, מה שזה לא יהיה, תהיי על זה, ולא רק בסוף שנה, גם אם את עוסקת פתורה. נכון. בעיניי זה כזה בייסיק, שזה כבר לא בבע לי. את מבינה מה אני אומרת? בזה אני חושבת שזה אחד הדברים הראשונים שצריך בכלל להתייחס אליהם, כשאנחנו בונות תוכנית עסקית, מודל עסקי, אה, לעסק. תמחור, בוודאי. בדיוק. אז אז אפילו ההתנהלות ב, ב, עם כסף היא באמת ברמה של אפילו של התמחור, כמה זה קשה לתמחר ולעמוד מול התמחור הזה, כן. מאחורי התמחור הזה ו... ו ולהישאר בו, ו כי זה, זה גם המוניטין שלנו, נכון. תמחו זה מוניטין. אז דווקא אז בקטע הזה, הרי יש את הקבוצות היום בקטע של להתגבר על הלא נעים לי. כן. יש את הקבוצות האלה, שזה מצוין, זה כבר מקרב אותנו יותר, אבל עדיין, אני מדברת יותר על הקטע של באמת לראות כל חודש או כל חודשיים, כמה הכנסנו, כמה הוצאנו, להיות במעקב, כמה אנחנו באמת ברווח, גם בלי תלות ברואה חשבון, שיעשה לנו את הרווח מול הרשויות, שאנחנו נדע אם אנחנו יכולות, כאילו, איפה, אם יש בעיה שנוכל לזהות מאיפה היא מגיעה, האם היא מגיעה באמת מהמכירות, האם היא מגיעה מהתמחור, האם היא מגיעה מסוג המוצרים שלנו, האם, האם היא יותר מדי הוצאות שאנחנו עושים בה לעסק, ואנחנו לא יכולים בלי נכון. זה, כלומר זה משהו שאגב כש, כשאני עושה את זה עם, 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 עם הלקוחות שלי, הם בסוף הם רואים שזה לא, לא כזה ביג דיל, לא כזה קשה, גם לא כזה עוד בגדיל. יותר אם אנחנו מאוד מעט נדבר על זה, על טכנולוגיה, כן. הכל, כמעט הכל. דיגיטלי. נכון, וזה יכול לעכל, נכון. עדיין זה לא שגר, זה למשכח, לא ככה, כן. נכון, אבל בתכלס אני חושבת שיותר המחשבה על זה, כן, היא מפחידה, כי חושבים שזה מורכב וזה לא, ועוד יותר לראות בסופו של דבר שאולי בחודשים או בשנים הראשונות, אין רווח. בדיוק. אני חושבת שזה הפחד. נכון, התמונה, התמונה הסופית היא כן, קצת קשה. ומעדיפים להשאיר את זה לסוף שנה, שהרואה חשבון יגיד שלא היה רווח, ואז גם לא צריך לשלם מיסים. נכון. <laughs> אז הרבה פחות לא שילמתי מקדמות, אבל אני, לא, <laughs> לא, <laughs> <או> אני מקבלת <laughs> את המקדמות בחזרה. כן. אני חושבת שזה הפחד, לראות שהעסק לא באמת כלכלי. נכון. ובסדר, מה אני אגיד, כאילו, זה, זה קצת גישה ילדותית. נכון, ואם אנחנו, אנחנו מדברות על אחריות, זה זה. כשאת <ש> פותחת עסק, יש לך אחריות. נכון, וזה חלק מהעניינים. אז נשים יקרות, באמת, כן. פתחת עסק, זה, זה בדיוק כמו להשקיע בשיווק, בדיוק כמו להשקיע ב, בלימודים שלכם, את, ה, את המקצוע שלכם, או דברים שונים שקשורים, כמו שאמרתי, לשיווק, למכירות, לכל דבר אחר, ש, שיקדם את העסק, גם הדבר הזה. תלמדו, תעשו לבד, קחו עזרה, תהיו מעורבות, שלמו למישהו. אל תסמכו רק על היועצת מס או על הורי חשבון שלכם, וטובים ככל שיהיו, כן? עדיין, קחו אחריות על הדבר הזה, זה, זה אחד הדברים שהם הבייסיק של הבייסיק, ובאמת זה יכול להיות יחסית פשוט, ולא צריך ליווי מתמשך פה, אפשר לעשות דברים לבד, אז באמת אל תפחדו, כי אז את בעצם מאוששת את התחושה שלי, שזה לא באמת תחושה, שזה זה, זה, זה זה עובדה. זה עובדה. זה עובדה, זה ואגב, עובדה. זה לא רק נשים, אנחנו לא. פה לא. מדברות על נשים, כי, נכון. כי עצמאיות מהבטן, אבל... כן. אני רואה את זה גם אצל גברים עצמאים ואני רוצה להגיד לך עוד דבר וגם למאזינים שיש לי לא מעט לקוחות שאני עושה לקוחות שהם בעלי עסקים קטנים שאני עושה איזשהו, עבורם איזשהו מעקב חודשי אחרי באמת כל ההוצאות וההכנסות והם כולם גברים. כן. גבר, נשים. פנו אליי, עשינו, את הבסיס. למת... לא, נתתי להם הצעות כן. מחיר, כן. בסוף לא, או לא. שעשיתי איתם משהו, אני מדברת על משהו מתמשך. אה, עם נשים יותר יוצא שאני עושה להם, נגיד איזה משהו כזה שהוא אה, אה, חד פעמי כזה, פגישה או שתיים, אנחנו בונים את הדברים כן. וממשיכות לבד. אבל גם מעט, כאילו, זה במסגרת הנמנעים. רוב אלה שבאמת לוקחים את זה יותר ברצינות, לצערי זה גברים, וכאישה, וואי. זה פשוט הורג אותי. נורא. אז אני באמת מקווה שמפה נצא כן. עם... תודה, אני חושבת לא שיש שם מקום 90... הזה גם של המחויבות. כי ברגע שאת כבר קובעת, נגיד עם ליווי שלך, יש מחויבות. את צריכה להגיע עם איזושהי... את צריכה להגיע כשאת נפגשת, כשאני באה להיפגש איתך, יש לי מחויבות להראות שעשיתי. שפעלתי וכשזה מחויבות כלפי עצמי זה לפעמים יכול להיות קצת יותר מטייל. יכולות להיות כאילו, מוותרות לעצמנו. בדיוק, בדיוק. אגב גם על מחויבות, דיברנו בפודקאסט שלנו וזה ממש פרק שלם על מחויבות פנימית וחיצונית ויש שם משהו מאוד מאוד מעניין בדבר הזה. אבל זה אותו דבר כמו נגיד אם את לוקחת ייעוץ עסקי או ייעוץ שיווקי, גם שם יש לך מחויבות. בהחלט. אז למה שם נגיד עומדים בזה ופה לא? אני חושבת שזה זה קצת קשה להגיד, אבל זה קצת אפילו טרנדי, שיש לי יועצת עסקית על כל דבר. כן. 아, 아, זה בסדר, אני מאוד בעד, אוקיי? Uh, אבל יש שם משהו שלכל אחת יש יועצת עסקית. רגע, שנייה גם... Uh, אני חושבת שזה מהמקום מה הזה, שוב, זה מהסתכלות מס, מהצד. מה זאת אומרת שהם כאילו אנשים נשים עצמאיות ילכו קודם ליועצת גודם. עסקית או ליועצת שיווקית. נכון. לפני שיקחו אה, למרות שיועצת עסקית אמורה לדבר גם על הקטע הפיננסי. בהחלט. אוקיי. Okay. בהחלט. גם בטוח אם כולם מדברים נכון. על זה או עד כמה לעומק עושים את זה נכון, באמת. עם הרקע שלהם, נכון. הלימודים שלהם. נכון. זה מאוד מאוד תלוי אז בזה. אז אם יש לכם באמת יועצת עסקית הם מקבלים ליווי ולא משנה אם זה דרך מעוף או דרך מישהו פרטי אז באמת תנסו לבחור מישהו שגם יסתכל ויעזור לכם לב� ולא רק את הקטע השיווקי ואת הקטע של התמחיר והמתבהיל מוצרים ומה שזה לא יהיה. ותשאלו את השאלה הזאת לפני שאתם בוחרים מישהו, נכון. או בוחרות מישהו, נכון. להוות אתכם, שהם ידעו גם את הקטע הפיננסי, כי לא כל יועץ עסקי יודע את הדבר הזה, כן. או יודעת את הדבר אני הזה. אני יכולה להגיד שמה שלי עוזר לעקוב אחרי הדברים, זה ממש להכניס לי פגישה. עם עצמי ביומן. ואת אה, לא מנפנפת אותה ברגע האמת? אני, ל, לעתים זה קורה שאני מנפנפת, כי כאילו יש דברים יותר חשובים, אבל הרבה פעמים תחופים. אני יושבת, mm. יותר דחופים, mm. כן, mm. לא חשובים, יותר דחופים, צודקת. כן. אה, אבל זה אחד מהדברים החשובים, כי יש לנו פינוי זמן לדבר הזה, שהוא אה, ממש לבחור את הזמן. גם ברמה הזוגית את, כן, את כן, מדברת, כן, כי כן. כי אני מטפלת אה, גם בחשבונות, בא לי עצמאי, אז אני אחראית על זה. כן. אני אחראית, זה לפעמים אפילו יותר קל לי. כי אני אחראית על הדברים שלו, אז יותר קל לי לשבת ולהתחיל מהדברים שלו, ואז אני ממשיכה לדברים שלי. יפה. זה טריק. אז פה יש לך אותו שהוא גבר, ובכל נכון. זאת את מטפלת לו בדברים, נכון. הוא סומך עלייך שזה נהדר. כן. אבל כן. מי עושה את זה, וגם אני מניחה שהוא גם מעורב, זה לא שהוא לא, את לא יושבת איתו, והוא לא רוצה לדעת מה קורה. כן, אני צריכה ל... קודם כל, אני גם... הוא גם שולח לי את הפרטים, הוא גם, אני, לפי הפרטים שהוא שולח, אני עושה את הדברים. אז מצוין. מבקשת ממנו. מצוין. כן, בהחלט. מזכירה, כן. מזכירה בכלל, זה, זה משהו שאני חושבת שברגע שיש משהו משותף, כי בסופו של דבר, נכון, אנחנו בעלות עסק, אבל יש גם הסתכלות כמובן, על החיים. בדיוק, על החיים. החיים. <חיים> <חיים> ברור, זה, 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 זה. זה, זה נפגש, כן. כן. גם אם יש חשבונות נפרדים, כאילו לעסק או לעסקים ו, ולמשפחה, בסוף זה הכל. כדאי גם, כן <אח> זה גם משהו לדבר עליו? כן, לא עכשיו, אבל זה לא משהו שאני אומרת שהוא... פעם חשבתי שכן, היום אני אומרת שאפשר גם לנהל עסק בחשבון האחד, המשותף. כן. כל עוד מנהלים את זה. בדיוק. זה עניין. אם מנהלים את זה ויודעים בדיוק כל הוצאה וכל הכנסה, לקשר אותה לעסק, זה בסדר. אבל אם לא מנהלים את זה, אז יותר קל קצת, קצת יותר קל תפעולית לנהל את זה ב... בחשבונות נפרדים. <נכן> טוב, <נכן> אז בקיצור, את מסכימה איתי עם התסכול הזה, ואני מקווה שהקריאה שלנו פה לכל עצמאית, ל לטפל בצד הזה, ולא להתבייש, ולא לפחד, והרבה פעמים, אגב, כמו שאמרתי, לא רק שמוצאים שזה לא כזה מסובך, אלא גם uh, הבוטום ליין הוא דווקא טוב, הוא דווקא <נכן> מעודד. <נכן> הוא, הוא מאוד טוב, כי בסופו של דבר, אנחנו עובדות מאוד קשה. נכון. והרעיון הוא בסוף שנגיע למפה החודשית כן. ולראות את הפלוס. נכון. זה, זה המטרה. נכון. בוא, בוא, ווא, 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 זה כזה כיף זה. לראות זה. את הפלוס. וואי וואי וואי, ווא. ווא, ממש ממש. כן. אז כן, הנושא הבא שהוא עוד ממשק בינינו הוא מהזווית של אה, קצת יותר קרוב, התחלת לדבר על זה עכשיו, של כלכלת המשפחה שלכם. ו... אחד הדברים הגדולים בחיים שלך, ואת מדברת על הנושא הזה די חופשי, כולל בפודקאסט שלך ובפוסטים שלך, אה, בפייסבוק האישי שלך, הוא ההתמודדות שלכם עם ילד חמוד מאוד, שנולד עם בעיות רפואיות לא פשוטות. ואני חושבת שמאוד מאוד יעניין את המאזינים והמאזינות לשמוע קצת דווקא על ההיערכות הכלכלית המשפחתית שלכם. <עש> <עש> עם הנושא הזה במיוחד כעצמאית שנאלצה לשנות. לא מעט שנים ועדיין נאלצת נכון? נכון די לעצור אה, למרות שעכשיו זה קצת השתנה אבל לכמה שנים טובות אה, עצרת את העסק שלך כדי אה, בגלל המחלה או בגלל הסיטואציה נגיד המצב שלו ואגב זה משהו שיכול לקרות לכל אחד ולכל אחת ואם כן. זה לא ילד אז יכול להיות שאנחנו כן בדיוק למחל. באתי להוסיף לא שזה לא רק המצב שלו זה גם המצב שהשפיע על כולנו זה ממש נכון אבל uh, אני אומרת שהמצב כן. כזה זה יכול להיות לא רק אצל ילד זה בהחלט. יכול להיות גם בן זוג אנחנו. ואז במצבים האלו, במיוחד כעצמאים, לא רק שההכנסה מהעסק נעלמת לגמרי או כמעט לגמרי, אלא גם ההוצאות רק עולות. נכון? כי יש פה עכשיו הוצאות בריאותיות חדשות. נכון. אז אם תוכלי קצת לספר עד כמה שנוח לך ואת יכולה, איך הדבר הזה היה אצלכם, איך התמודדתם כלכלית, לתת טיפים אה, שלך למצב הכלכלי הלא פשוט הזה, ואני כבר, אני יודעת מהשיחה המקדימה שלנו שיש לך כמה דברים שהם וואו, שאני חושבת שאנשים לא יודעים, אני בטוח לא ידעתי, ואני חושבת שזה חשוב שאת תספרי עליהם פה. אוקיי. Okay. אז אני קודם כל באמת אתחיל מזה שאני אספר בקצרה על שגיא. כן. כי יש שם משהו, בכל זאת, בעיות רפואיות, זה ככה מאוד כללי, ואני, כמו שאמרת, אני מאוד חשופה, ככה נחשפת, ומאוד מאמינה בלספר ולשתף. זה כוח על בעיניי, שיתוף. זהו, שזה לי, הדבר הזה קשה ברמה הפרטית, אולי גם קייטים שלי יותר גדולים, והם נגיד, הם לא מרשים לי כבר. יכול להיות, כבר הרבה שנים. כן. וגם אישית קשה לי יותר לשתף דברים, אבל זה כל אחד, אני מכבדת את הבחירות של כל אחד. ממש, ממש. זה הכי חשוב, שלבחור לעצמך מה נכון לך. אני מאוד מאמינה בשיתוף, ואני חושבת שזה, יש מעין שליחות אפילו, ממש, לפעמים השיתוף שלי הוא ממש בשביל... להגיע ולנרמל דברים. כן, אגב, אני עושה את זה יותר בפודקאסט. כן, זהו. כן, כן. זה, כאילו זה לא שאני לא משתפת, אני פשוט את... יותר פה ופחות זהו, שם. זהו, זה פלטפורמות, זה עניין שגם נכון. למצוא את הפלטפורמה הנכונה נכון, לך. נכון, שנוח לך, כן, לך כן, או לך. כן. אוקיי, אז, אז תספרי על שגיא. שגיא, הוא ילד השלישי שלי. Um, uh, בגדול מה, ש, מה שקורה או קרה איתו גם um, שהריון והלידה היו תקינים uh, ובעצם הוא לא הצליח לאכול אחר כך אחרי שהוא נולד לא ממש הצליח לאכול לא עלה במשקל uh, ובגיל שלושה שבועות גילינו שיש לו בקע שרפתי uh, שמתוך המקום הזה הוא לא הצליח להכניס בכלל אוכל uh, על הדרך uh, גילו שיש לו עורק שלוחץ על קנה הנשימה. והוא לא סימפטומטי, הוא ילד שהוא עד היום לא רואים עליו, הוא נראה בסדר גמור, הכל טוב, הוא עם שמחת חיים והכל, אבל הדברים, הבעיות הפנימיות הן מאוד מאוד גדולות, ובעצם בגיל חודש וחצי וחודשיים הוא עבר שני ניתוחים, פער של עשרה ימים, ניתוחים גדולים, ויצאנו החוצה בעצם בגיל חודשיים וקצת, החוצה מבית חולים. חולים, אחרי חודש וחצי של אשפוז. עם עוד בשורות של יצירות בעורק, ככה שלא יצאנו עם אה, אה, ככה עם בכיף ובסבבה. כן, נגמר, ניתוח מאחורינו, כן, עכשיו תתחילו את החיים. אלא עם עוד עננה, אלא עוד משהו שצריך כאילו טיפול ongoing. כן. אוקיי. במקרה הזה זה באמת היה פחות הטיפול, במקרה הספציפי הזה, יותר מעקב. אוקיי. אבל זה אומר שהיה המעקבים ברמה לפעמים היומיומית, שבועית, זה, עם הזמן זה קצת פחת. קצת היו... נתן איזשהו מרחב. כן. אבל זה התווסף עם גם מעקבים, גם טיפולים, גם בדיקות, מכון להתפתחות הילד, יש ליקוב התפתחותי, ובמקביל הרופאה אמרה, אוקיי, אם יש נמומים, הסיכוי מאוד גדול שיש עוד, <coughs> כן, כזה, ואז שלחה אותנו לעוד כמויות של בדיקות, כמויות. אז בעצם בשנתיים הראשונות לחייו, אני בעצם באמת עצרתי את העסק לגמרי, לפני זה ערכתי uh, סרטים, העברתי סדנאות עריכה, עצרתי, והקהילה, כן, uh, והקהילה כמובן. Uh, פשוט עצרתי, אמרתי, אני מקפיאה את העסק, אני מקדישה את כל-כולי לריפוי משפחה, וגם על הדרך אני מבינה שאני גם uh, פוסט-טראומטית. כן, ממש. ברור. Uh, uh, כולנו בעצם חווים איזה בעיות רגשיות, חרדת נטישה של הילדים, uh, שבעצם שני הילדים הקטנים שנשארו בבית. הגדולים קטנים, גדולים קטנים, היו בני 4 ו-6, כן, ענקיים, כן, בדיוק, עצמאים. כן, ובעצם אני קיבלתי החלטה שאני לא יכולה להתמנות גם רגשית, בכלל להתמודד עם עסק, אז באמת עצרנו את הכל, ואני כן יכולה לספר שבמהלך האשפוז, קודם כל האשפוז הממושך שהיינו, זה היה תקופת לידה, מה שנקרא, חופשת לידה, לא ממש חופשה. גם ככה זה לא ממש חופשה, נכון, אבל... נכון, ועוד ל... יותר איך שאתם <laughs> עברתם את זה. כן. כן. Uh, בשלב הזה היינו עושים uh, משמרות uh, ביני לבין בעלי, ואימא שלי, ובעלי היה בעיקר, כשהוא לא נמצא בבית חולים, היה הולך לעבוד. כן, כי מישהו צריך לעבוד ולכנס את הבית. בדיוק, והוא עצמאי, וגם יש את העניין של החוסר ודאות, ברגע שאתה לא עובד, אתה לא מכניס כסף. הוא חייב. באמת? כן, כן, ממש ככה זה, ככה... כן, כן, איזה דבר. קונספט. אוקיי, אז הוא המשיך לעבוד. כן, הוא המשיך לעבוד. את היית יותר על הבית ועליו ועל הילדים, בדיוק. ובעצם אני מגיעה למקום הזה שיש פה חלוקת תפקידים מאוד מאוד ברורה, שהיא אישית שלנו. היא כמו שדיברנו גם לפני זה, לכל משפחה זה חלוקה אחרת, זה אפשרויות שונות. אגב, אתם דיברתם על זה או זה היה די מובן מאליו, אם זכור לך? כי את יודעת, היית בחופשת לידה כי את ילדת, אז באופן טבעי את היית איתו יותר בהתחלה, אבל עברו שלושה וחצי חודשים, והיה מקום שבעצם קיבלתי, אני קיבלתי החלטה עם עצמי שאני לא חוזרת לעסק, ולא מכניסה אותו לגן בעצם, וזה היה מעין תירוץ כזה קל, כאילו אמרתי, אוקיי, כי אני צריכה להשקיע... בילד. בילד, זה התירוץ, ובמקום הרגשי שלי, כאילו אני אומרת, אוקיי, אני לא יכולתי בכלל, כאילו רגשית, לפנות לזה, וזה באמת היה חלוקה מאוד טבעית. כן. זאת אומרת, אפילו לא היה צריך לדבר על זה, זה היה די ברור שזה מה שיהיה. בדיוק, okay. בדיוק, כשהוא עכשיו, אני לא רואה אותו, <laughs> כן, באמת, ברמה של שישה ימי עבודה, מלאים, אה, עד היום כמעט, okay. אוקיי, אה, שזה באמת מהפן הכלכלי, כי הוא, אה, אני רשמתי לעצמי גם, זה נטל הפרנסה, זה ממש נטל, נטל עול, זה עול מאוד מאוד גדול, שהוא, שהוא אומר, אני אם אני, כשאני לא בעבודה, זה אומר שאין לי עסקה. נכון, <laughs> <laughs> וגם עכשיו, חן כן, לא. או חוזרת לעבוד, בדיוק, אז זה עוד יותר. אז אין את הכסף ממנה, מהעסק שלה, בדיוק. אז אני גם צריך להביא יותר נבן. כדי לסגור את הפער הזה. בדיוק. אוקיי. Okay. Uh, ועוד יותר כשאנחנו מדברים על הוצאות uh, נוספות, כמו של uh, טיפולים, אז טיפולים פר, פרטני, פרטיים. אז מעבר למעקבים שיש בבית חולים, אז לפחות זה באמת מול קופת חולים וטופס 17 ובית חולים <biet> וזה, אז ההוצאות הן לא מאוד גדולות, יש הוצאות על כמובן נסיעות וחניה, חניה של בית חולים זה לא מעט כסף. כן, כן, כן. אין הסדר מיוחד אגב לילדים ש... באשפוז, בזמן אשפוז, וגם זה טריקי גם למדי. זה לא כזה פשוט. כן. אוקיי, ומה באמת גיליתם? אז מבחינת המעגלי התמיכה שיש. אז קודם כל, בשלב הזה, באופן כללי אני אומרת, צריך לבקש עזרה. לדעת לבקש. לדעת לבקש. ואת העזרה המדויקת. בדיוק, לדייק את העזרה. זה היה ממש ברמה שאני יושבת, ואני אומרת, איזה עזרה? תעזור לי ולא תקשה עליי. Mm. אם אני צריכה עזרה, וממי, וממי, ממי, כל דבר, כאילו להצמיד את העזרה לבן אדם נכון, הנכון. הנכון. נכון, okay. אז זה ברמה של אם מתחילים בכלל מאוכל, שיעזרו לנו רק בשביל אפילו לבשל ויביאו לנו אוכל, אז יש כל מיני פרויקטים, ובכלל גם אז ביקשתי, אצילי לידה גם, וזה כן. נכון, אז זה משהו אחד שהוא נכון, עכשיו יש וולט, עכשיו, אז לא היה, בסדר, וולט וכזה, אבל זה וכזה, וזה, וזה עוד אוצרות כן. מטורפות, וגם זמן. הרי זמן הוא כסף. נכון. <אז> זמן לבשל את אומרת. בדיוק. כן. זמן לבשל, להזמין משלוח, אפילו אם לא ללכת <אז> לספר. או <על> ללכת, לס... <אז> בדיוק, לארגן את הרשימה. כן. כן. שמירה על הילדים, <אז> זה ברמה האם בייביסיטר, ואז את מוציאה כסף, או עוד מבקשת. מהמשפחה. מהמשפחה, אבל באמת להבין בדיוק האם לפצל אותם, האם ביחד, כי הם קטנים. <אז> יש באמת הרבה עניין של... <אז> הדיוק. חברים כן עזרו לכם? <אז> אז? מלא, מלא <אז> חברים. הם היו, היו עוד... פשוט הפכו להיות עוד משפחות, mm. ממש, וילדים מאוד נהנו מזה, כן, סך הכל, כן, כן, ממש חוויה. נכון, כי בחרתם <laughs> את החברים הנכונים גם כנראה. בדיוק. אוקיי, ומה והדבר עוד והדבר שהכי באמת חשוב בעיניי זה שאם אני, אה, אם אנחנו דיברנו על דיוק של העזרה, mm -hmm. זה ממש, ולמי לפנות, אז אני במקרה שלי פניתי לאחות טיפת חלב. סיפרתי לה על המצב שלי, הרגשי שלי, ובכלל, על... היא הייתה במעקב איתנו גם, אבל כל הטראומה וכל ה... אז בכלל לא קראתי לזה טראומה, כי זה בכלל לא היה במודעות שלי. Mm -hmm. כל הסיטואציה ההזויה והמפחידה ו... והנוראית שבעצם היינו בה. ובעצם באותו רגע היא הפנתה אותי למכון לגיל ינקות. Mm -hmm. מכון לגיל ינקות זה בעצם מכון שחוקר דיכאון אחרי לידה בהרצליה, בחלק מהבינתחומי. Mm -hmm. וכחלק בעצם המחקר, הטיפולים הם דיאדים, כלומר ילד והורה, תינוק והורה. שני ההורים. במקרה שלנו זה היה יותר מדיאדי, כי זו מה שהבחירה שלי להוסיף את בעלי, mm -hmm. את האבא, כן. ל... <laughs> לטיפול. <laughs> כן. לרוב זה רק, לרוב, האימא והילד, כי זה דיכאון אחרי לידה, לרוב זה האימהות שסובלות מהדיכאון. כן. <laughs> ובאמת היינו שם שבעה חודשים, שזה... טיפול שבועי על ידי פסיכולוגית קלינית. ללא עלות. ללא עלות. בתמורה ל? לצילומים, מחקר בעצם, שימוש מידי... בסשנים שלכם, כן. למטרות מחקר. כן. ואגב, זה משהו שהוא קורה כל הזמן, או שזה... הוא היה... עדיין קורה לדעתי. זאת אומרת, שמישהו שמוצאת את עצמו בסיטואציה שאת מדברת עליה עכשיו, כן. יכול לפנות לבן תחומי ולבדוק אם הם... כן, אה... פשוט לרשום מכון לגיל ינקות. ופשוט, יש להם מחקר והם מחפשים בעצם הם, כן. משתתפים. נכון, הר, הרעיון באמת שכל כל הטיפולים מצולמים לצורך פנימי בלבד, וגם אה, היה מעין פגישות כאלה שלי עם שגיא אה, בחדר נפרד, לראות איך אני מחתלת אותו, 아, איך ברמה אני הזאת ברמה הזאת, שבשביל לבדוק את הפונקציונליות של, שלך, כאימא. גם פונקציונלית וגם לראות האם הטיפול אה, עוזר. Okay. איך הוא עוזר לראות את בהתחלה ממש כמה נקודות oh. ציון. Okay. היה ממש לפני שהתחלנו, היה באמצע, היה עוד אחד, ואז היה בסוף בשביל... כמו שעושים MRI <laughs> כשנכנסים למחקר רפואי <laughs> עושים אמצע <laughs> uh, התחלה אמצע סוף. ממש ככה כן. זה ממש mm -hmm. לבחון mm -hmm. את אופן המשחק את ההחתלה את הטיפול את ה-take care mm -hmm. uh, את ה-caring uh, של כל הדבר הזה ובאמת uh, אני גם בעצמי חוויתי את השינויים ממש ראו את כל השינויים שעברנו בשבעה חודשים. <laughs> זאת אומרת זה uh, חסך לכם את הכסף שהייתם אם לא צריכים להוציא כן. על uh, טיפול uh, פסיכולוגי. משפחתי? כן. אוקיי. וזה לפחות ברמה של 400 שקל לטיפול? אם לא יותר אפילו? אז את מדברת על עשרות אלפי שקלים. בדיוק. אוקיי, אז זה גם עזר בתקופה, כאילו זה היה יכול להיות עוד, עוד מעמסה כלכלית, <תלכלית> שאם לא היית מוצאת את הפתרון הזה, כנראה כן. היית מוציאה אותה, כי אחרת, היית, כלומר, מה היה קורה אם לא היית מוציאה? היית לא היית מוצאת את זה ולא היית הולכת... אולי ל... לא הייתי עושה, ואז הדברים רק היית מצטברים. היית כן, איפה היית היום, בדיוק. אם זה היה... כן. אוקיי. נאלצתם גם... בנוסף, במיוחד עם עצמאי בתחום הנדל"ן, אז זה משהו שלפעמים לוקח, העסקאות לוקחות זמן, הכסף לא תמיד מגיע כל חודש. נכון. נאלצתם גם לפנות למשפחה, לעזרה כלכלית, הלוואות, דברים אה... כאלה, כדי לה... כי עוד פעם, אין את ההכנסה שלך ויש את ה... נכון, בשתורה... אז כן, באמת משפחה לפעמים עזרה, בעיקר באמת מה... אימא שלי, כן. נתנה המון עזרה, גם פיזית, אבל גם כלכלית. כן. וגם... תראי, במקום הזה זה ככה מאוד, יש לנו, אה, בהיכרות עם הנדל"ן, mm -hmm. עם עולם הנדל"ן, יש לנו הרבה אורך רוח. Mm -hmm. להבין שהמצב, אה, השוק הוא ל, ממש כל הזמן בתזוזה. Mm -hmm. אה, גם אם המצב שהוא מאוד מאוד למטה ואין כמעט עסקאות, חודש אחרי, אחרי <laughs> כבר העסקאות אפילו, אה, יש כאילו חפלה. עולות פתאום, כן. יש עלייה מאוד מאוד גדולה. אז זה מאוד תנודתי לטוב ולרע. זה מאוד תנודתי לטוב ולרע. וזה מה שאני אומרת, שלפעמים יש כסף, הוא אמור להגיע, אבל בינתיים יש תזרים. כן. והתזרים אומר, אוקיי, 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 כמה אני יכול עוד? גם אם הכסף יגיע עכשיו 100 אלף שקל, אבל עוד חודשיים, בינתיים צריך לחיות. בדיוק. אז כן, כל הזמן אנחנו חיים על קוצים. עדיין. כן. מנסים להיות מאוד מאוד אופטימיים וכאלה. ומחושבים אני מניחה גם. כן, בהחלט, מאוד מחושבים, ועדיין מאוד ככה ליהנות מה, מה, מהחיים, כי זה כי, כי זה... כי חייבים ליהנות, ברור. בדיוק, כן. חייבים ליהנות גם ברמה המטה. המשפחתית. אם נהיה כל הזמן בלחץ, אז זה, זה, זה ישפיע. כן. אבל באמת, עד היום, בעיקר בגלל שזה באמת מול שוק נדל"ן, אלה החיים, החיים של בעלי שכמובן משפיע עליי ועל המשפחה, יהיו מאוד... אני חושבת שאפשר להגדיר את זה, הפרעת קשב וריכוז, כן. <laughs> זה זה. <laughs> לא, כי <laughs> לדעת הייתה תקופה נהדרת, נכון. עד לפני כמה חודשים, נכון. והשנה זה אחר, ולזה אני אומרת, זה מצב לא קל, גם במשפחה של שכירים, כן. אוקיי? שדווקא שם אולי זאת, ואילו יותר מאתגר, כי אם נגיד הורה נאלץ להיעדר, אה, או להפסיק לעבוד אה, כשכיר, או כשכירה, אוקיי, נגיד זה האימא, בגלל מחלת ילד, יש הרי גבול לכמה, לאיזה תקופה, לא כל פוליסה גם מכסה מחלות ילדים, אה, אם יש כל מיני פוליסות, ואז פתאום נגמרת ההכנסה מצד אחד, מצד השני הוא שכיר, ומקבל הכנסה יחסית שלא משתנה, מה עושים אז? נכון. צריך להיות מאוד יצירתיים, מאוד, כדי לכסות על הפער ולא כן. להיכנס לבורות. כן, ואם אנחנו מתייחסים גם על ההוצאות הגדולות, נגיד, אה, הוא מבחינת ביטוח בריאות פרטי, הוא נדחה. Mm, נכון אפילו לא, לא אה... אמרו לכם איזה אופק שאולי בעוד כמה שנים תנסו שוב אז אנחנו כן אנחנו לאחורה מנהלים או פרמיה גבוהה ש... יותר כן אבל היה ממש ברמה של אוקיי אם המצב סטטי או משתפר אז תתחילו להוציא מכתבים מכל הרופאים mm. ואני יכולה לעשות לך רשימה מאוד ארוכה של כמות הרופאים והתחומים שהוא מטופל בהם. וזה פשוט לעבוד בזה. אז גם בפיתוח הסיעודי של קופת החולים דחו אותו, או שלא ניסיתם? שם, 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 חוכמה, שם 3, החוכמה 5, שלי, נכון? שכשהיינו מאושפזים בפעם הראשונה, איתו, אותו כבר אז? ישר רשמתי אותו למכבי שלי. אה, עוד לפני ישר ש... ישר רשמתי, אוקיי, אמרתי, יפה, אוקיי, יפה, זה טיפ טוב. אנחנו... כן, גם סיעודי זה כן. אחד החשובים, שממש לפני גיל את, שלושה חודשים. אפשר לרשום לסיעודי, למרות שאני חושבת, אם חלילה קורה מצב סיעודי, אם אני לא טועה, יש חריגות. זה... לא, זה. לא, אני אומרת, גם לפני שמגלים, לדעתי רק מגיל שלוש מתחילים לקבל אה, את הקצבה. כן. אני לא בטוחה, אני באמת צריכה להסתכל. זה משהו שצריך לבדוק את זה. כן, כן. אבל מהר מאוד, אה, אני זוכרת את הסיטואציה שהיינו בבית חולים מאיר, התחלנו במאיר, אחרי זה mm. עברנו לשניידר, אה, והתקשרו אליי ממכבי. להגיד מזל טוב. להגיד מזל טוב, הנה בוא נעשה לך, נפתח איזה, אה, כרטיס, וואטאבר, איך שזה נקרא, אה, ואז אמרתי, כן, כן, גם מכבי שלי. כן. <laughs> ולכם גם היה? לכל המשפחה היה גם שלי? לא לכולם אה, יש מכבי שלי, אבל עם הזמן אני... כשאני הייתי בהיריון עשיתי מכבי שלי, אה, ולאט לאט הוספתי את כל האחרים. שזה אחרים. המקביל של כללית אה, פלטינו. פלטינו, כן. Okay. Um, וזה, האמת היא שזה הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו, mm -hmm. על הרפואה הציבורית ובכלל mm -hmm. קופת חולים, mm -hmm. כי אני חושבת שאם דיברנו על מכון נגיל ינקות, mm -hmm. שזה אחד הדברים החשובים שככה אמרתי שאני חייבת כן. לספר, uh, זה הרפואה הציבורית. Um, עכשיו, שגיא, בשנתיים הראשונות היה מטופל אך... <אח> סגיא, <אח> <אח> היום הוא בן? חמש וחצי. חמש וחצי, כן. <אח> בשנתיים הראשונות הוא היה מטופל uh, כמעט אך ורק בקופת חולים ובבית חולים שניידר, כן. שם היו ציבורי. מחלוקות ציבורי והטיפול הפרטי היחיד היה קרניו סקרל, שהוא היה צריך תמיכה הקרניו קרניו, לא. זה כמו אוסטאופתיה, בגישה קצת אחרת, okay. זה נתן לו, זה היה מדהים כי הוא היה חזר מבית חולים שהוא היה כולו קרש. Mm. נוקשה לחלוטין. אחרי הניתוחים. אחרי הניתוחים, אחרי זה שהוא היה במיטת בית חולים למשך חודש וחצי, ומחובר לכמויות של צינור. צינורות. כן. והוא היה נרגע על משטח של האוניברסיטה, לא mm. בידיים. Mm. וכשהגעתי אחרי שני טיפולים, ואצלה כבר המשכנו הלאה, כי היא האישה הראשונה שדיברה איתו ולא מעליו, mm -hmm. שזה אחד הדברים, ה... כן. כן. לחפש מטפלים או מטפלות זה... זה הדבר הראשון שאני מחפשת. מיוחד לילדים. כן. כן. וגם למבוגרים. נכון, צודק. ומבוגרים אפילו, המבוגרים הקשישים יותר. כן. לדבר איתם בגובה העיניים. נכון. זה אחד הדברים החשובים. אני פה. כן. שזה מאוד עזר, ממש... וזה היה אפשר להרסם אותו. במסגרת גאטית. זה היה פרטי. זה היה פרטי. שפה אמרתי, אני פה משקיעה פרטי, כי לאורך זמן. Um, אז uh, בשנתיים הראשונות, כמו שאמרתי, רפואה ציבורית, uh, בגיל שנתיים גילינו uh, שהוא עם לקות שמיעה חד צידית, זה אומר... זה המומה הנוסף שהרופאה אמרה לך. המומה נוסף שעלינו הוא... עליו בסוף. כן. Uh, שזה ו... אוזן אחת אומר? כן, בעצם באוזן שמאל אין עצב שמיעה. <הם> בכלל. אוקיי. עכשיו, הוא עבר סינון שמיעה, עבר ברה בגיל שלושה חודשים, פתאום גילו שהוא לא שומע. כן, זה אחד הדברים המוזרים. תגידי, אבל אין פה איזושהי עילה לתביעה על רשלנות בבדיקות? זה משהו שאנחנו חושבים לעשות אותו, שוב, פנאי וכסף. כן. זה אחד הדברים שמונעים מאיתנו להתחיל את התהליך. לא יודעת, הייתי בודקת אם יש עורכי דין שלוקחים על בסיס הצלחה. יכול להיות. כן, כדאי לבדוק. כן. אוקיי. היה לי פרק, אגב, עם עורך דין על דברים כאלה, אז תאזי. כן, אז אני אעזור. אוקיי. בהפתעה גמורה, גילינו שהוא בעצם לא שומע בצד אחד. מפה לשם הוא היה מועמד לשתל, הלכנו ל-MRI, שתל זה שבלול בעצם, שדרכו בעצם בניתוח אפשר באמת להתחבר לשבלול שיש באוזן, וככה הילד שומע. הגענו ל-MRI, גילינו שבעצם אין עצב שמיעה, אין עם מה להתחבר בעצם, אין מה לעשות. ובמקביל הם גילו שהתעלות הווסטבולריות, שבעצם אחראיות על שיווי המשקל, לא התפתחו בצורה תקינה. וראיתם לזה סימנים על הילד בהליכה שלו ובתנועתיות שלו? כן, הוא בעצם רק התחיל ללכת בגיל קצת יותר משנתיים, נופל כל הזמן. אז זה כבר, כבר איזה אזהרה כזאת, היא כן. מאוד uh, מצלצלת. נכון, או... ניסינו אז, הרופאה במכון להתפתחות הילד ניסתה להבין למה הוא לא הולך, ממש ניסה להבין. ב-MRI הזה גם עשו לו MRI לעמוד השדרה, הוא היה במשך ש... שעתיים של MRI שהילד מורדם. וואו. תודה לאל, עמוד השדרה <laughs> בסדר. קשוח. <laughs> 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 כן. Uh, ושם גילינו בעצם שהעצבים הווסטובולריים דו-צדדי, בשני הצדדים, לא תקינים. אה, בשני הצדדים? שני הצדדים. אה, אז לא רק באוזן שמאל. נכון. פה בשני הצדדים זה לא תקין, וכמובן ב-MRI, כמו ב-MRI, מגלים כמובן עוד דברים, חוץ מזה, איזושהי ציסטה במוח, שהיא גם למעקב בלבד. אבל עוד משהו. כן, עוד משהו למעקב, כן. לרשימת המעקב הארוכה גם ככה. בדיוק, די, אז אם היה לנו קרדיולוגיה, ריאות, גסטרו, שזה להתחלה. כן, כן, זה, זה כן. בקטנה. אני קוראת פה רשימה. כן. היה לנו <laughs> רופא אף אוזן גרון, התווסף לנו מרפץ חרחורת, שזה גם דבר פעם ראשונה שאני גיליתי לעניין הוויסטיבולרי של השיבי משקל. מרפאת חרחורת. זה קשור לאף אוזן גרון מן הסתם. זה במחלקת אף אוזן גרון, אבל זה מישהי רופאה מאוד מסוימת. וזה ילדים מסוימת. גם. ילדים. כן. בשניידר, זו רופאה. אה, בשניידר. מאוד מסוימת שצריך לקבוע עליה. שנה מראש. משהו כזה. כן. אוקיי. אה, נוירוכרורגיה? נוירוכרורגיה בגלל הציסטה, שזה קשור גם לעיניים. אה, בדיקת שמיעה כמובן, פעם בחצי שנה. טיפולים פארה רפואיים, פיזית וסטובולרית. אני באמת הפכתי לחצי רופאה, באמת זה אחד הדברים בשביל להבין מה גורם למה, ברור. מה משפיע על מה, הכל משפיע אחד על השני. כמובן קלינאי תקשורת במקרה הזה הוא בחינוך מיוחד בגן עיכוב התפתחותי, אז הוא מקבל חלק מהטיפולים הפארה רפואיים, וקלינאי תקשורת יש לו גם באופן פרטי. שגם על זה אני עובדת על החזרים ממכבי. אוקיי. Okay. <laughs> ריפוי בעיסוק, טיפול רגשי, הלוגמידותרפיה, ככה שמשרה מלאה. משרה מלאה <laughs> והרבה <laughs> מהדברים מה פה פרטי. <laughs> אז זהו. <laughs> בואי תנו את השוס. <laughs> בדיוק. אז באותו, באותה נקודה של הגיל שנתיים שאני אומרת לעצמי, אוקיי, אני הסתדרתי לבד מול מחלקות בשניידר. הסתדרתי. ועכשיו, וואי, אני הולכת לאיבוד. מה לעשות קודם? איפה לפנות? למי לפנות? מפה לשם הגעתי לאדווה בליימן, שהיא בעלת המיזם פלא, פתרונות לרפואה אנושית, שהיא בעצם קייס מנג'ר של תיקים רפואיים. היא מלווה גם כמובן ילדים, מבוגרים, בכל מיני סוגים של תיקים רפואיים, באמת מאוד מגוונים. הכרת את הדרך הקהילה של עצמאות מהבטן? אה, וואי, הסיפור עם אדווה הוא מאוד מיוחד. בקצרה, בקצרה, גיליתי אותה מכל מיני סרטונים של כאן וזה תוכנית בוקר ואז שהעליתי שהוא פוסט, אחרי זה תסתכלי יש לה סרטון מדהים, ואז העליתי פוסט שמחפשת איזשהו רופא שיתכלה לי את הכל ובכלל תיגעו אותה. אה, כן, תיגעו אותה. הבינו שיש פה קייס. כן. ואז נזכרת שראית אותה. כבר פעמיים והתרשמתי ממנה ברמות מדהימות, הייתי, מה זה, תופפתי, כן. מה שאני פוגשת בזה. ואז התקשרתי אליה והיא אמרה, וואי, חיכיתי לטלפון ממך. היא ראתה שתיגעו היא... אותה? גם היא ראתה, אבל היא חיכתה. היא ראתה, היא מבינה את הסיטואציה. וגם שיש משמעות לטיימינג. בדיוק. כן. גם אם ביקשת... נכון. פתרון זה לא אומר שעכשיו, אגב, אני לא פונה לאנשים, גם כשמתייגים אותי, נכון, בטח גם את לא, אני מתחכה כן. שיפנו אליי, אז נכון. זה, זה, אבל היא חיכתה <laughs> לך, כנראה היא חיכתה לך באופן ספציפי גם. נכון. אוקיי, אז נפגשת איתה, ומה גילית שהיא יודעת אוקיי. לעשות? וואו. מה השוס? וואו. אז אדוה uh, בעצם אחראית מבחינתי, כי היא עושה לכל מיני אנשים דברים שונים, אבל מהבחינה שלי, uh, היא אחראית על הבירוקרטיה. היא מוצאת את הרופאים המומלצים ברפואה הציבורית קודם כל. קודם כל, מסתכלת על רפואה ציבורית ומה היא יכולה להציע לנו. מבחינת רופאים, מבחינת מטפ... מטפלות-מטפלים, בדיקות uh, למיניהם, uh, ר... מוצאת את ההמלצות, קובעת תורים, מקדימה תורים. Hmm. כלומר, היה לי רופא נוירו-חירוג לעוד תשעה חודשים, והיא הצליחה לעוד שבוע לעשות. כי היא בטח או שהיא מכירה אנשים, היא גם, או, יש או, גם היכרות וגם יודעת איך לפנות. בדיוק. וזמן, המילים, וזמן, בזמן. להתקשר כל יום למזכירה, ולהזכיר לה, ולדבר איתה, ולדעת ווא. איך לדבר. בלסור, מה שנקרא. בדיוק. ממש. מהדברים האלה שאני אומרת לעצמי, זה, רק זה, משרה מלאה. ועוד אני צריכה אחר כך לנסוע איתו, כן. ולהיות אימא, ולהיות איתו בהכלה מלאה בכל הטיפולים והבדיקות שהוא צריך לעבור. והיא פשוט לוקחת חלק מאוד נכבד בדבר הזה. אז גם, ואם אנחנו מדברות על בירוקרטיה מול קופת חולים, mm -hmm. אז חתיכת, גם חתיכת עניין, כי לא תמיד הם מאשרים. נכון, כי יש דברים שצריכים לעבור לאישור של המנהלת. בדיוק, וגם אם טוב צריכים... צריך לכתוב ערעורים אם הם מדוחים. בדיוק. זה גם התעסקות. כן, אם יש דברים דחופים, לדוגמה. וזה ממש הרבה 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 זמן התעסקות ולהבין למי לפנות. בינתיים זמני, מה שנקרא בדברים האלה גם, אז העדפת לשלם לה שהיא תעשה את זה. נכון. אבל גם, זאת אומרת שהיא גם נתנה לכם פתרונות, איפה שהרפואה שה, הציבורית לא נתנה את הפתרונות הרצויים, היא גם מצאה לכם פתרונות ברפואה הפרטית. נכון. אז זה לו לא דוגמה, אם נגיד אנחנו מדברים על הקלינאית הפרטית, בעצם היא יצרה את הקשר מול קופת החולים בשביל, כי הם לא מצאו לנו קלינאית מתאימה בשמונה חודשים חיכינו. הם לא מצאו, קלינאיות תקשורת חסרות, גם באזור, את גם לא רוצה לנסוע לירושלים. אזור וגם מומחיות, יש מומחיות של שמיעה. עכשיו, ואז בעצם היא פנתה אליהם, היא יצרה איתם קשר, והקשר עם מכון להתפתחות הילד הוא בלתי אפשרי. Uh, והיא מצליחה בכל עצור. פעם מחדש, כן, uh, ליצור קשר ולייצר בעצם מצב שהם מאשרים ללכת לקלינאית פרטית ולקבל איזה החזרים. וזה דברים שלא קורים. אם אני הייתי צריכה לעשות זה בעצמי, הייתי מוותרת, מהר מאוד. Mm, כי זה מייאש. מייאש. וזה, בעצם את עבדת או עדיין עובדת איתה על בסיס, נגיד, פרויקט, או... או... את יודעת שעכשיו את צריכה לטפל בתחום ספציפי עם הילד, את אומרת לא. לה, אני צריכה תורים לטה טה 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 טה, והיא פשוט... כלומר זה לא משהו שאת כל חודש, זה לא זה ריטנר לא, חודשי או משהו לא, כזה. לא, לא, היא בעצם עוקבת אחרי השעות העבודה שלה, <laughs> ואני סומכת עליה במאה אחוז, היא מתעסקת לי כן. בבניינים כן. הרפואיים פה. הדברים הכי כן. <laughs> אינטימיים כמעט. כן, כן. <laughs> <laughs> כן. <laughs> ובעצם לפי הפרויקטים, אנחנו ממש יש לנו מדי פעם שיחות, גם סטטוס וגם עדכונים, ומה אני מבקשת ממנה. <laughs> כי של, דברים של מול עירייה וחינוך מיוחד, אני עושה את זה. אבל דברים של רפואיים, Um, היא, מה שאני אומרת, אוקיי, אני צריכה אף אוזן גרון, אני צריכה, וגם בהגדרה. זאת אומרת, יש לכם נגיד, סתם אני חושבת דווקא, אני כבר בראש עוברת גם לנושא הבא, שתכף כן. נגיע אליו, יש לכם איזה תיקייה משותפת בדרייב כן. עם כל הדברים הרפואיים שלו, שברגע שאת הולכת נגיד לרופא, מקבלת סיכום, את צורקת, שמה את זה שם. נכון. שהיא גם, יש בכלל, לה גישה בכלל נגיד, לקופת לה, חולים שלה, כן. לאתר. לאפליקציה. לאפליקציה כן, או כן. לאתר כן. שלכם. יש הכל. בחתום לוויתור זודיות וגם יפי כן. כוח, אוקיי. הכל במה שחתום וכמובן אוקיי, מוצאם. שזה גם טוב לדעת. נכון. יש אוקיי, לכם דברים... מסמכים, תיקיה משותפת כן, עם המסמכים, כן. יש לה גישה ל... עלה... בדיוק, בגוגל דרייב יש לנו ממש תיקיה משותפת, שם הכל מרוכז. Mm -hmm. אם זה ההפניות ואם זה סיכומים. הזימונים וסיכומים. והטיפסי 17 והכל. וה... הכל מאוד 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 מסודר, כי גם אני כזאת מאוד מסודרת, וגם היא. ייי. וגם אם אנחנו מתייחסות לזה בשביל לקבוע אגב, היא צריכה, או שהיא מתקשרת אליי, שזה קשה לפעמים לתפוס אותי. כי מקבלים גם קוד לטלפון, לא? אז וזה, מה שאנחנו עשינו זה ששיתפתי את היומן של שגיא. יש לי יומן. אה, אוקיי, קלנדר, בגוגל קלנדר. בגוגל קלנדר, שהיא לא יומן. היא יכולה לראות מתי את פנויה. בדיוק. אה, זה גדול. כן. אז לא מה שחשבתי, לא הקוד לטלפון. כי אני לפעמים עם לקוחות, נגיד אם אני רוצה להיכנס לאתר האישי שלהם, בחברת ביטוח כלשהי, כי אני מטפלת להם עכשיו באיזה, אני רוצה לבדוק איזושהי פוליסה, אז היום הכל עובד עם קוד עם נכון. רוב האתרים כבר אין להם סיסמה ושם משתמש שלה, הם זמינים, מעבירנו את בשביל הקוד. בשביל להעביר את הקוד. כן, אז אה, נראה לי שזה פחות רלוונטי למה שאת אה, אמרת. נכון. אוקיי, אז אדווה פלא זה ממש פלא. ממש. ונושא, אה, עוד נושא שרציתי לדבר עליו לפני שאנחנו מדברות על הנושא האחרון היותר קליל. כן. <laughs> אה, הנושא של ביטוח לאומי. כן. ספרי לנו על זה. אז שגיא, אה, אה, בעצם הוא, יש לו הרבה, כמו שאתם שומעים, יש לו הרבה בעיות רפואיות, אה, אבל הוא לא מוכר בביטוח לאומי. אין לו אחוזי נכות, אנחנו לא מקבלים מקצבה, הייתי בהלם כשסיפרת לי, לשום בעצם הכרה שיש לו עניינים. עכשיו כן כמובן פנינו אליהם, רק פנינו אליהם מאוחר. אם היינו פונים אליהם עד גיל שלוש, ככל הנראה שהיינו מקבלים איזושהי קצבה עד גיל שלוש לעיכוב התפתחותי. איך אף אחד לא אמר לכם את זה? זה לא ברור. אגב, ידע, אני מרגישה שלפעמים אני בכל כך, אני לא יודעת כבר מה אני לא יודעת. כן. ו... לא, אבל את, הגורמים ש, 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 ש... העובדת סוציאלית בבית חולים, הרי זה, זה חלק כן, ממה שהם או עושים. או במכון להיפתחות הילד. נכון, והיינו בקשר איתם, עשינו אפילו הדרכת הורים קטנה איתה. שום דבר, שום דבר לא נאמר לנו, וזה פשוט היה פספוס אדיר. את יודעת מה אני חושבת פתאום? לפעמים הגורמים האלה אומרים לנו דברים. זה לא עובר. אבל זה לא מגיע לפה. נכון. את יודעת למה? כי אנחנו, אנחנו בכזאת לא הצפה. ולפעמים אני אומרת, צריך גם לעשות איזשהו פולו-אפ. נכון. או אוקיי? נכון. תכתבו, תיתנו את זה כתוב. בדיוק. שהבן אדם ייקח את זה הביתה, ואחרי שהוא יירגע מכל מה שהיה באותה פגישה, באותו, באותו תור, עם אותו גורם רפואי, או אפילו עם העובדת הסוציאלית, לא משנה מה, ישבו רגע עם הניירת עם כל ההמלצות, ויראו, אה. Ah, ب... ביטוח לאומי, וואלה. בדיוק. לא, לא קראתי אפילו שאמרה את זה. אבל אני גם רואה, אני גם, ש... מה זה רואה, אני, אני חווה את זה בעצמי, כי גם לי יש עניינים רפואיים בעצמי. והרבה פעמים, נכון, נותנים מכתב סיכום, נותנים המלצות, אגב, לא תמיד. לא כן, תמיד, כן. וגם בהמלצות לא, לא, לא כתוב כל מה שהם בעצם אמרנו בשיחה. נכון. אז אני תמיד יודעת לקחת איתי איזשהו זה, ולכתוב גם, או שלקחת של, איתי מישהו, בנוסף שישמעו גם את הדברים שאני, כי אם אני מושא הטיפול, אז אני סביר להניח ש-50% זה מה שאומרים לי אני לא קולטת. Mm -hmm. למרות שכשאני המלווה, אני קולטת הכל ומעבר ויודעת לשאול את השאלות. אז, אז, אז אני חושבת שפה הקטע הזה של שמישהו ייתן לנו כתוב את ההמלצות, יכול להיות שהם אמרו, ואמרו, את יודעת, מילים נעלמות. ממש. בחלל האוויר. בטח. ובגלל זה אני אומרת, כמה שיותר בכתב. בדיוק. עכשיו, <אחש> okay, אני כן יכולה אפיספוס, להגיד, okay. פה, פה היה פספוס, אבל אני זוכרת שבבית חולים, בגלל שהייתי בחופשת לידה, אז אמרו, את יודעת, אם, את, אם הילד מאושפז, את יכולה קצת להעריך ולקבל נכון. קצת יותר. ההערכה הייתה שבועיים, כן? <אח> <אח> אנחנו היינו באשפוז הרבה יותר. אין פה יותר מדי עם את הסתכלות על ה... אה, מבחינת ביטוח לאומי. אין פה ממש... ש... אבל גם פה, בעצם, ברגע שיש לו, נגיד, לקות שמיעה חד צידית, ולא בשתי האוזניים, לא מקבלים. אה, יש לו אוזן אחת, הוא יכול לשמוע ובדיוק. מ... בדיוק, אבל הם זה, לא מבינים בעיה. כמה המשמעות של הדבר כן, הזה. לא משנה שיווי משקל, לא משנה... כן, כן. כן, באמת, ועיכוב התפתחותי גם ברמה השפתית, גם ברמה המוטורית, הדברים האלה מתבטאים, ו... ויש השלכות. השלכות מאוד גדולות על החיים שלו. וזה משהו שאנחנו צריכים לקחת בחשבון, ולהאב, לעתיד שלו. אני לא הייתי מוותרת, אני חושבת שהייתי ממשיכה מדי פעם, כי יש לך כוחות לבדוק את העניין הזה של ביטוח לאומי. כן. כי גם אם זה לא קצבה מאוד גדולה, עדיין כל 1,000-1,500 שקל עוזרים. את יודעת, לעוד בטח, טיפולים, לעוד דברים, ואת יודעת, וזה, זה יש את כל המשך החיים שלו. נכון. שגם צריך לקחת בחשבון, תדעת, אנחנו בתקווה שהדברים, את יודעת, יתאזנו, כן. ובטח הוא היום. הפעם. בדיוק, אבל, איי, אוקיי. אז דיברנו על קרקעת המשפחה שלכם כעצמאית וכאימא לילד שעבר דברים לא פשוטים. ואנחנו נעבור לנושא האחרון, המשק השלישי בינינו. כן. כי אנחנו כבר מדברות שעה, תאמיני או לא, כן. אבל אנחנו לא מבטאות, אנחנו עושות גם את הנושא הזה. כן, בטוב. בדיוק, אנחנו רוצים לסיים בחיוך. Uh, המשך האחרון בינינו הוא לא קשור באופן ישיר לפיננסים, דווקא לתחום אחר ששתינו מאוד אוהבות okay. ומאוד טובות בו, ובאמת הוא קליל יותר, שזה התחום הדיגיטלי. Uh, והפודקאסט הזה הרי הוא גם על ניהול מידע, וניהול מידע כיום מתבצע כמעט, כמעט הכל מתבצע עם כלים דיגיטליים okay. uh, טכנולוגיים, ואני באמת חושבת שזה אחלה נושא לסיים את הפרק הזה, ו... כמו שאמרתי בהצגה שלך בתחילת הפרק, אחד הדברים בהם את עוסקת, הוא הדרכה על אפליקציות וכלים טכנולוגיים. אז בואי נדבר קצת ככה בזרימה חופשית, מה שנקרא, <laughs> על הכלים בהם את מומחית, שבהם את מומחית, מדוע בחרת דווקא את הכלים האלו, איך את מלמדת עליהם, ואני באמת חושבת שאנשים היום חייבים לדעת דיגיטל, במיוחד עצמאים. Uh, וזה תחום שאנשים כן רוצים לדעת עליו, לפעמים אני אומרת, נכ... גם נכנסים לפינות שהם... too much, כאילו כן. כל מיני טריקים, ואיך אני עושה את זה, ואיך אני עושה את זה, שזה לא הדברים העיקריים, כי אנשים אוהבים דיגיטל, וכל כל חידוש, זה... הגאדג'טים. ו... כן, כל חידוש, מיד הולכים, והטלפון החדש, והאפליקציה החדשה, <אח> זה קצת too much, אבל אנשים אוהבים את זה. אז ספרי לנו קצת על הכלים, ו... וכמו שאמרתי, איך, למה בחר דווקא באלו, ונדבר על זה ככה שתינו. כן, אז קודם כל, אני באמת הגעתי מעולם של צילום. תמיד הייתי מיודדת עם טכנולוגיה, גם ברמה טכנולוגיה... לא רק לא דיגיטל, mm -hmm. אה, עוד לפני הדיגיטל. כן, כשזה <laughs> היה מצלמה רגילה, את אומרת. כן, מצלמה כן. רגילה, או במשרד, אז לפני זה, אם המדפסת לא עבדה, אז אני הייתי, <קרול>, עוד I לפני שלחו. כן. כן, גם אני אגב, כן, גם אני שם. ש... נכון. יש שם משהו מאוד אינטואיטיב, ככה בדי אינטואיטיבי, שעובד לי. כן. אני לא פוחדת גם, אני לא פוחדת. נכון, לא, לא פוחדת פוחד. לנסות את הכפתור הזה ואת כן. הכפתור הזה, ולמשוך את כן. זה ולפתוח את ההוא. הכי גרוע, עכשיו בכלל בעולם של הדיגיטל, יש קונטרול Z. נכון, נכון, אני אותו, אוקיי אז וגם הרקע שלי הוא אני למדתי הוראת אמנות בהתמחות מדיה דיגיטלית גם שם זה נתן לי המון המון תמיכה. טוב לא סתם בחרת בנושא הזה כנראה. הזה, שם יש שם סיפור אחר איך הגעתי לשם אבל מה שנקרא לפעם אחרת כן אבל באמת ההתמחות של מדיה דיגיטלית שעכשיו זה ברור מאליו זה בכלול לא התמחות כולם בדיגיטל נכון אז לפני אי שנים. כן Uh, ובאמת, uh, גם כעצמאית וגם כאימא, כן. האפליקציות עוזרות לי ליומיום שלי. ברור. גם לניהול גם שלי וגם ל ל ל ל לרווחה אפילו. כן. לפנאי והרווחה כן, שלי. כן, זה נותן לך איזשהו... זה נותן לנו איזשהו... מרווח נשימה, אני קוראת לזה, כן, אני לדעת ששמתי את זה במקום הנכון ולא צריכה עכשיו לדאוג, אני יכולה תמיד לחזור לזה ולמצוא את זה. נכון. אוקיי, תמשיכי, סליחה. כן, אז באמת, נכון דיברנו קודם על החסם של הכסף. אני כן רוצה להתייחס שלנשים, גם לאנשים בכלל, אבל לנשים, שאם זה הקהל שאני הכי חיה אותו, יש חסם על טכנולוגיה. יש מה שנקרא טכנופובית, אני לא טכנולוגית, אני טכנופובית, אני טכנופובית, כן, כן, וקודם כל זה עושה לי את הכי פשן, הטכנופובית, אני אראה לך, אני אמיר אותך, בדיוק, אני אמיר אותך, אני אראה לך שאת כן, שאת לא טכנופובית, כן, בדיוק, את כל כך, את תלמידי ואת דווקא כל כך תהני מזה שתרצי עוד, נכון, נכון, זה מין כזה מכירה את ההרגשה הזאת, כן. Uh, ובאמת הרעיון שאני כל הזמן הולכת לדרך שלו מבחינת האפליקציות וההדרכה, זה שאני מסתכלת על האפליקציה בגובה העיניים ומנגישה אותה. אני ממש מפרקת את האפליקציה לצעדים קטנים, כדי שזה לא ייראה מפחיד ושזה יהיה פשוט. ושזה גם אפליקציה בעצם תעבוד בסופו של דבר תעבוד בשבילנו לא שאנחנו צריך לעבוד בשבילה כל הזמן נכון אז את בחרת ספציפית בעיקר כלי גוגל נכון אוקיי למה דווקא בהם למשל. אני אגיד לך מאיפה באה השאלה שלי כי אני למשל עובדת בקטע של העננים אז יש לי גם גוגל דרייב. כבודו במקומו מונח, okay. ואני עובדת עם כלי גוגל, אבל אני יותר עובדת עם כלי מייקרוסופט, בקטע של ווירד ואקסל, ופאורפוינט, או קנווה, לא משנה, ודרופ בוקס, ולא גוגל דרייב. אוקיי. למה את בחרת דווקא את אלה, חוץ מהסיבה הפשוטה שהם הכי שכיחים. נכון. גם הוא... uh, אני חושבת, uh, באמת, הדבר הראשון שאני מאוד מאוד אוהבת, זה הסנכרון mm -hmm. בין האפליקציה למחשב, mm -hmm. בין הנייד למחשב. זה משהו שאני מבחינתי, זה כמו איזה פלא כזה. <gasps> אני כותבת משהו בגוגל קיפ, וזה ישר, כן, אני זה רואה את זה במחשב. גם אני מצמשת בגוגל קיפ, אני מתה עליו. זה פשוט תענוג. כן? אני יכולה פשוט ל כל הזמן ללכת לפה וללכת לשם. לא משנה, איפה את נמצאת. בדיוק, כן. לא משנה. וזה המקום של הנגישות גם. לא משנה באיזה מכשיר אני, ברגע שאני מתחברת לחשבון של גוגל, כל הכלים של גוגל לפניי. אין נכון. לי בעיה, לא משנה גם אם אני באיזה, לא יודעת, בלי בא, המחשב, במקום אחר, בחוף הים, בדיוק, או אפילו במחשב של מישהו אחר, נכון. ואני מחברת לגוגל שלי, כל עוד אני יודעת רק את לזכור את... לעשות לוגאוט, אחת, <laughs> כן, <laughs> כן, <laughs> או וגם באנונימי, פשוט ללכת <laughs> גם, נכון, זה גם, אחד נכון. מהדברים, אין <imcognito> בדיוק, uh, אבל זה באמת הסנכרון, הנגישות ויעילות, כי כלי גוגל, אני מאוד מאמינה שהם באמת, רוב האפליקציות של גוגל באמת נבנו, על היום יום שלנו, על היום יום ומה אנחנו צריכות בשביל שזה יעבוד לנו וגם מתוך כל הכלים יש לנו בחירה, יש לנו אם זה גוגל קיפ מול גוגל טאסק, זה לא עובד הכי, לא מתוחכם. בדיוק, אבל יש דברים שהוא כל כך מסתנכרן עם היומן. של גוגל עם הקלנדר. אגב, אני רואה את קוגל קיפ וטאסקס, ולא משנה אם זה גוגל טאסק או טודוויסט, שאני משתמשת או כל דבר אחר. אני בגוגל קיפ משתמשת אולי כנראה אחרת ממך. כן. כי אני משתמשת בה לא למשימות, אלא יותר לרשימות. אוקיי. Okay. אוקיי? Okay, של ממש דברים שאני יודעת שאני צריכה לחזור אליהם הרבה. כן. אוקיי, גם בחיים וגם בעסק, שאני רוצה כל הזמן, ואני יודעת שאם אני צריכה לינק למשהו שאני נותנת עכשיו הרבה, בול. אז זה יהיה שם. נכון. כן, לפעמים אני יכולה להיות באיזה ישיבה, נגיד, ש... לא יודעת מה, בהנהגת הורים של, ה... של הילדים, ואני אסכם את, את, ה... את הפגישה שם. נכון. ואז אני כנראה כן. אעביר אותה למקום אחר, כדי כן. שלא יישאר שם, אבל זה לא, אני... למרות שאני יודעת שאפשר לשים שם גם את התאריכים, את יודעת, לתת משימות עם תאריכים והכול. כי אני פחות גם עובדת עם זה, אני יותר אוהבת אוהב עם הטסקס. The... The... אוטומט, כאילו זה אפילו מהנייד הוא ישר נכנס לי לב... ליומן כשאני בגוגל קלנדר אני עושה אה, או משימה או תזכורת לפעמים והתזכורת או... כן. זה גוגל טסק. כן, בדיוק. זה פשוט שם ואז זה כן. לא נכנס לי בתוך האינסוף הכ... רשימות של הקיף שיש שם כמויות של רשימות אה, וגם שם לפעמים אני עושה שם אה, פוסטים כותבת פוסטים. כן. אה, ש... שיהיה לי מהיר הוא מתמלל לי. או רעיונות לפוסטים נכון רעיונות. אפשר לתמלל בעברית. תלוי באיזה, באיזה שפה את ציינת שם. אה, צריך לציין, כאילו נגיד, אם הטלפון שלך הוא אה, על אנגלית, את לא יכולה לתמלל, את לא, לא יכולה, זה לא יתמלל ל... בעברית. כאילו, תמלל הכוונה להקליט. נכון, נכון להקליט, להקליט וזה הופך לתמלול. נכון, אז כנראה כן. אצלי זאת הבעיה, כי כאילו, לא הצלחתי, כי הטלפון שלי כנראה מוגדר על אנגלית. מוגדר כן. אוקיי. ברגע שהגוגל מוגדר לך על אנגלית, אז זה uh, מתמלל באנגלית. אוקיי, זה טיפ נכון. אז את טוב. כן. אוקיי, אז אני מבינה למה בחרת את כלי הגוגל. אני, עוד פעם, בחרתי ספציפית לא נגיד לשים את התמונות שלי למרות שיש לי גוגל פוטוז, אבל, אה, ואני יודעת את ממליצה לעבוד להכין שם את האלבומים. אפליקציית הדגל, הדריכת הדגל שלי. כן, גוגל פודוס. כן, אפליקציה נהדרת, <laughs> אני משתמשת בה כגיבוי, אבל שוב. האלבומים שלי הם דווקא, אני עושה אותם בתוך, מה זה אלבומים? כאילו, הס, לשים תמונות איפה שהן צריכות להיות, אצלי זה בדרופבוקס. <laughs> אני, כאילו, מה, יש לי איזשהו פחד מסוים מגוגל. אוקיי. Okay. את מבינה? Okay. Uh, כי יש שם איזה ביג בראדר כזה שמסתכל, וגם שמעתי על דברים שקרו. Uh, בכל אופן, לא הייתי ממליצה לאף אחד לשים באף ענן, ולא משנה איזה ענן, תמונות אינטימיות. בוודאי. Uh, לא, אבל אנשים עושים את זה, okay. אפילו okay. תמונות אינטימיות רפואיות. כי על זה גוגל יכולה גם לסגור לך את השלטר. כן. Okay. שמעתי wow. על זה. כן. Okay. Okay. אז תמיד ניזהר עם לא משנה באיזה ענן, okay. אבל... Uh, בטח לא ציומים של כרטיס האשראי שלך ושל ה... Okay. לא, ראיתי את זה גם קורה, okay. ושל הסיסמאות ו... ו... וכולי. אז להיזהר עם הדברים האלה, כי you never know. נכון, הבטחה הבטחה, הבטחה... בסיסית, מה שנקרא גם. In common sense, שם. גם כן. בסיסי. אוקיי, כן. okay, אז את מלמדת על כלי הגוגל, גוגל פוטוס, גוגל דרייב, נכון? Keep, Keep, Callender, okay. בעצם כן, כל אלה. לי יש פחות סבלנות ללמד את הדברים האלה, אני מודה. אני יותר משתמשת בהם ומדברת עליהם מנקודת מבט של איך הם יכולים לעזור לנו לנהל טוב יותר את המידע האישי או העסקי שלנו. שזה כמובן, יש ממשק פה, כי אנשים בסוף, לא מספיק שאני אגיד, תשתמשו ב... לא יודעת מה, בגוגל קלנדר, בצורה כזאת, כאילו, אני צריכה גם להסביר איך. לא רק להגיד את המה, אלא גם את האיך. אז אני קצת מסבירה, אבל את יודעת... אולי להעמיק בכל מיני טריקים נכנסת, ושטיקים כן. שאני פחות נכנסת אליהם. נכון, אני ממש נכנסת לעומק וגם נותנת המון דוגמאות. אם דיברת על רשימות של גוגל קיפ, אז אחת הדוגמאות שהכי נגנבים ממנה, mm -hmm. זה הרשימת ציוד לציוד, לקמפינג. אה, אוקיי, אם אתם בא mm -hmm. בעולם של הקמפינג. כן, או לחופשה, באופן כן. כללי. חופשה עם ילדים, יש לי ממש כל מיני סוגים של רשימות. Mm -hmm. זה חופשה עם הילדים, חופשה ארוכה עם הילדים, או חופשה זוגית. זה ציוד שונה לכל חופשה, וזה תמיד נשאר שם. אני זוכרת שעדים היו קטנים, אז הייתה לי רשימה כזאת, היא לא בקיפ, כי זה לא היה, של, אני חושבת שזה פשוט היה במחשב, של ציוד שצריך לקחת איתנו נגיד לחוף הים. בול מה שחשבתי עכשיו. כן, יואו, אז היה כל כך הרבה ציוד, אז הייתה לי רשימה כזאת על הבריכה. נכון. כן, הייתה לי ממש רשימה, ולא צריך כל פעם מחדש, אם דיברתי, אפליקציה עובדת בשבילי, אז אני לא צריכה כל הזמן לחשוב מה אני צריכה לקחת. או איזה לינקים לדוגמה אני רוצה לשלוף. לא, כל פעם אני צריכה לחפש, אני נכון. להיכנס לאינסטגרם שלי, לה... להעתיק את הסיוט, לא, ה... לא, זה סיוט. לשלוף. אז עוד דוגמה טובה, יש לי שני פתקים כאלה. אחד, אני קוראת לזה פרטים חשובים, ושם יש לי על כל אחד מאיתנו במשפחה, את כל, נגיד, את תעודת זהות, תאריך לידה, עברי. כמובן לועזי, לא, עברי, שעת לידה, mm. כמה uh, משקל בלידה, uh, uh, ואז יש לי, וכל מיני פרטים כאלה אחרים. איפה נול... כל מיני דברים כאלה, ואז יש לי עוד אחת שנקראת תאריכי תוקף, ומתי התוקף דרכון, תוקף יפה. תעודת זהות, ואז אני, את יודעת, לפעמים אני יושבת בכל מיני מקומות ואני אומרת, רגע, אני צריכה לבדוק מתי התוקף שזה, כי אולי אני צריכה אז אני כבר תור כן, ל... כן, לעוד שנה. כן, אז יש לי את זה, ממש <laughs> ריכזתי את זה בנוט אחר. יפה, אז זה תעודות זהות של הילדים, ככה, באחד. אני מצליחה לזכור רק שניים, שני ילדים יתוך שלוש, זה לא נעים לי. אז תוסיף את כל הפרטים האחרים גם, כן, כאילו תאריך לידה עברי ודברים כאלה, ואני יודעת שזה נקרא פרטים חשובים. יפה. זה בדיוק אני מחפשת, אה, סוג דם, יש שם גם, כן, כל הדברים האלה של הבייסיק של הבייסיק. יפה. אוקיי, אז בעצם את היום עושה הדרכות אחד על אחד, סדנאות. כן, אז בעיקר, בעיקר, היה תקופה שעשיתי סדנאות בזום. הדרכות בזום ויש לי פשוט הקלטות של ההדרכות האלה mm, בקרוב, מוחרת. כן, בקרוב יהיו הדרכות בכלל ממש כקורסים. אבל זה ממש הקלטות שאפשר פשוט לקנות ולעשות בקצב שלך. אני גם מאוד אוהבת את הקורסים כן. הדיגיטליים וגם כן. אני עובדת על אחד עם כל הקושי של זה, קשיים של זה ויש. כן. זה גם לא פשוט להרים קורס דיגיטלי או נכון. קורסים דיגיטליים. אה, אוקיי, אז אה, אנחנו בעצם דיברנו על זה כי שתינו אוהבות את זה ושתינו כן. חושבות שזה באמת אה, יכול. מבחינת, גם מבחינת זמן, ומה עוד קודם ש-time uh, is money, זה יכול באמת uh, לחסוך המון המון זמן, okay. וגם לנהל את המידע האישי שלנו, כמו שאמרת, נגיד בקטע הרפואי, של לשים הכל באיזשהו גוגל דרייב, זה מאוד uh, זה, אז תלמדו גוגל דרייב אם כן, uh -huh. אם אתם לא מבינים על מה דיברנו. כן, okay, וגם הקלנדר, וואו, איזה אפשרויות, יש לו לא שם. תקשיבי, <laughs> אנשים פשוט לא מבינים. לא מבינים. <laughs> אני שמה הכל שם, uh, <laughs> כמעט הכל שם, וזה מדהים. <laughs> מדהים. אז uh, מי שרוצה... ללמוד ממך אה, או להצטרף לאחד הדברים שאת מובילה, איך יוצרים קשר? אוקיי, okay. אז קודם כל לקהילה, כמו שאמרתי ממש בהתחלה, לפני שעה ו... כן. יש uh, אתר לקהילת עצמניות מהבטן, ששם בעצם כל הפרטים, גם שלי, אם רוצים ליצור איתי קשר, אפשר פשוט דרך לינק. שם. לי, כן, בתור uh, הפרק. וגם יש לי שם כתבות על כלים דיגיטליים, יש לי וובינר על כלי גוגל, שבאמת אפשר ככה לקבל קצת מידע ואז uh, לעוף קדימה, <laughs> uh -huh. uh, ובאמת גם ההדרכות המוקלטות שלי נמצאות. שם בספרייה mm -hmm. באתר. שזה גישה חופשית? או לא, צריך לא, לשלם? יש שם בתשלום. חלק, okay. באופן כללי, יש שם כל מיני כלים של... הקהילה, כלי לדוגמה, או מדריכים מקצועיים, mm -hmm. חלק ללא עלות, חלק בתשלום, יש שם כל מיני... בדרך האתר של הקהילה אפשר גם לדבוע, לקבוע איתך הדרכה פרטית, יש שם איזה קלנדלי או משהו כזה? פשוט ליצור איתי קשר בוואטסאפ כרגע, okay. ולקבוע, ואז אנחנו מתאימים את ההדרכה, זה יכול להיות ברמה של לעבוד רק על כלי גוגל, או זה יכול להיות גם ללמוד עריכה, על אינשוט. אה, גם קנווה, נכון, ואינשוט, נכון, לא אמרנו פלמוע, את אלה. כל מהעריכת וידאו שזה בכלל כן. המקורות שלי. כן. זה ומבחינת הקהילת עצמאיות מהבטן יש כמו שאמרתי באתר יש כל הזמן שם עדכונים בעיקר באתר פייסבוק זה פשוט הצפה מוחלטת, כן, כן, קשה לעקוב, נכון, אבל אפשר בכיף להצטרף לקהילת הפייסבוק, כן, אפשר כמובן. לחפש שם כל מיני דברים, כן. להעלות שם פוסטים, בדיוק, אם אין בדיוק. תשובות, כן, כן להשתתף בפעילויות האונליין שלנו כמו וובינארים, והאון לייף, חברות הקהילה, והאון לייף, נכון, כמו מעגלי עצמאיות ששם אנחנו ככה מדברות יותר לעומק על דברים, או מפגשי עבודה נטו שפשוט מגיעות לעבוד ביחד. אגב הלבד שהרגשנו, פשוט לעבוד גם, פשוט ביחד, סיור מוחות, לעבוד עם רעש קצת, לגמרי כן, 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 מוכר לי ואני הייתי שם, ואני עדיין שם לפעמים, כן. כן, זה כיף. וכמובן, מי שעצמאית מאזור ירושלים והשומרון ומישור החוף הצפוני. נתניה. צפון. נתניה, כן, יש שם עוד קצת לפני אפילו, בני ציון 아, וכאלה, אוקיי, זה גם. אוקיי. אז עסקיות של מעוף בפייסבוק. ככה זה נקרא? כן, עסקיות, תרשמו עסקיות מעוף. <laughs> ואתם תראו עסקיות ירושלים, זה כן, את, ואת מנהלת בדיוק, את הקבוצה. בדיוק, בדיוק. אוקיי, אז כל הלינקים האלה של האתר של הקהילה. ו... האינסטגרם שלי, <laughs> גם האינסטגרם <laughs> שלך והפודקאסט <laughs> גם יופיעו, אולי גם את הפייסבוק שלה, של מעוף, אם <laughs> את רוצה. בכיף, בסדר. נשים הכול. אז תודה רבה ענקית, תודה, ענקית מהלב שלי באמת שהיא פה. וואו. אני תמיד, כדעת, את ברשימה שלי הרבה זמן, אז <laughs> באמת תודה שבאת. תודה לכם על ההאזנה, וקצת הודעות רשמיות ממש לסוף, ממש ממש דקה. אני מזכירה שאני כאן לייעוצים בשני התחומים, ניהול כלכלי וניהול מידע, כל הפרטים על איך אפשר לעבוד איתי בתיאור הפרק. מזכירה לעשות סאבסקרייב של... לפודקאסט הזה כדי שתקבלו ידוע על כל פרק חדש שעולה שלא תפספסו פרקים. אם אתם מאזינים בספוטיפיי או אפל אז תדרגו, תכתבו ביקורות, אני אשמח. אם הפרק הזה נראה לכם רלוונטי לחבר, חברה, בן או בת משפחה תשלחו להם לינק. תמיד משמח אותי לקבל תגובות, רעיונות לפרקים חדשים, תודה למי ששולח לי ושולחים לי, לראות שיתופים כמובן של הפרק של פרקים בסטורי, תתייגו אותי שאני לא אפספס, ובתיאור הפרק יש גם לינק להרשמה לתפוצה שלי במייל, ממלאים מייל ושם, זה הכל, מקבלים מתנה דיגיטלית שימושית, ופעם בחודש תקבלו גם את מגזין ניהול המידע האישי החדש שלי ישירות למייל. אז שוב תודה חן. תודה לך דבי. בשמחה רבה. בא בינתיים לכולם. ביי.